אין ספור שבילים ויציאה רושם בתוך שואה זה נושא שהוא תמיד היה מבחינתי כמו תחום שלא נוגעים בו יותר מדי. אבל תמיד היה לי סוג של חרטה שלא ראיתי מקרוב את המקום מאיפה המקורות שלי מגיעים. אני עד ליום השואה האחרון לא הייתי מחובר בכלל לעניין של שואה, וזה תמיד עבר לידי ולא ממש הרגשתי את זה. כששמעתי על האפשרות לצאת למסע דרך המכללה ישר קפצתי על ההזדמנות. אני חושב לעבור את המסע הזה בשבילי זה היה אחד הדברים שהייתי צריך. בהתחלה הכל היה מבולבל כזה, לא הבנתי בדיוק מה קורה. ומשם נחתנו ולקח לי כמה רגעים להקל, אבל ברגע שהתחילו הסיפורים של מיכל המדריכה, יותר נכנסת לזה. היום הראשון עוד היה כבד כאילו, אז לא את כל התכנים הרגשיים פחות לקחת לעצמך. אבל בוא'נה, נמצא במסע בעקבות כל ההיסטוריה של העם היהודי שלנו. עם אנשים אומנם שאני לא מכיר, אבל אנשים שאני הייתי מאוד רוצה להכיר. אז ככה, יום ראשון עוד מסתכלים, אני כזה אומרת, אני היום מסתכלת על פרצופים, וסוף המסע יהיו חברים שלי, כרגע הם זרים לי, אני בקושי יודעת, כאילו שמות אני עוד זוכרת, אבל לא הרבה מעבר לזה. ולאט לאט אתה מתחיל להיפתח, ואתה מתחיל להתחבר, ומתחיל לדבר, ומתחיל עם הסיורים בעיר. וזו הייתה התחלה, אני חושב, מאוד שנבנתה לאט לאט. כאילו היום הראשון היה, הוא לא היה קשה בפיזיות שלו, והוא גם לא היה קשה כל כך במנטליות שלו. היה יותר קל להיכנס ככה לפולין. אני חושב שאושוויץ זה לרוץ מרתון בלי שעשיתי שום אימון לפני. שום מקום נזרקתי למקום שהדלתות שם נפתחו. סיטואציה שאי אפשר לתפוס אותה, בטח לא בשיחה בינינו כרגע. באושוויץ, לפני בביתן 5 או 6 או 7 עם התמונות, שנכנסים ויש תמונות משני הצדדים, אז אחד התמונות זה של דוד של סבא שלי. לראות בודנר באושוויץ, לי זה היה די קשה. גם בחיפוש שמות של הספר של השמות, אז לצערי יש כמעט עמוד שלם של בודנר, שבארץ לא קיים. אז זוכרת שהלכנו לחדר עם נעליים, גדלתי על איזה נעל שהוא בערך בגודל של תינוק בן שנה, ויש לי אחיין בן 1.5 שנה, ופשוט חשבתי על האחיין שלי, וחשבתי על הילד המתוק הזה, שזה היה הנעל שלו, ושם זה נגמר. אני חושבת שבאמת הבנתי איפה אנחנו נמצאים כשנכנסתי לחדר עם כל הוויטרינות, עם כל הרימות של הנעליים, מזוודות, משקפיים, כל הדברים שלקחו ליהודים שם. ומה שבאמת גרם לי להבין את הכל, להבין את העוצמה של מה שקרה שם, זה הרמה של השיער. פשוט עיקה בי כמו אגרוף בבטן. כך הרבה פעמים שמעתי את הסיפור של סבא שלי, ומשהו שנצרב במוח.
הגענו לאושוויץ, אז באמת הייתי חדור מוטיבציה לספר, להעביר את זה הלאה. הקול שלי ממש רעד שמה, בזמן שאני מספר את הסיפור של סבא שלי. אחד הדברים שקצת עזרו לי זה באמת כל המשלחת שעמדה שם ותמכה בי. כשהלב בוכה, רק אלוהים שומע. לאושוויץ ולבירקנאו באו יהודים מכל אירופה. בסוף כל עם מסתכל קצת אחרת על העם אחר, ויש גרמנים ויש הונגרים ויש זה, אבל בסוף כולם סיימו באותו מקום. וכולם אמרו אותו דבר, כולם אמרו שמע ישראל. שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול. הצעקה הזאת אתה יכול לצעוק עד מחרתיים. שום דבר לא הולך לקרות. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. אתה רואה מקום שכאילו ירוק, יפה, הכל צומח בו. ואתה לא מבין איך בקטע הזה, דווקא בכל החלק המדהים הזה מבחינת טבע, היה את כל ההרס והחורבן הזה של האנושות. אפשר לשאול את עצמך שאלות שאין לך תשובות אליהן. עד היום תפסת את העולם באיזשהו כיוון, נכון? שמעת על השואה לפני זה, אבל כשאתה רואה את זה בעיניים ואתה מרגיש שמשהו שונה לחלוטין. כשסיפרתי למשפחה שלי שאני יוצא למסע לפולין, אז הם מאוד שמחו. והשמחה הייתה אפילו עוד יותר גדולה כי גילינו שאחד המקומות שאנחנו הולכים להיות שם זה בעצם המקום איפה שסבא שלי בא, איפה שהוא נולד, קרשניק. סבא שלי לא אהב לחשוף יותר מדי את רוב הדברים שאנחנו יודעים שהוא חווה שם, זה מחבר שלו מאותה תקופה שהוא כתב פשוט ספר ומשם פשוט ידענו מה קרה לו. מיכל סיפרה שם בפתיחה של הבית כנסת הזה, גילינו עם איזה מדריך ישראלי שנסע לפולין וגילה אותו בדרך לא דרך. אתה נכנס לתוך הריסות, יורד למטה ובסוף אתה רואה ממש כאילו בית כנסת ואתה רואה בוא נאמר, הוא הכי אותנטי מהתקופה ההיא, איך שהוא שרד. זה הרס, אף אחד לא נכנס לשם, אף אחד לא יודע שזה קיים. אני זוכרת שעברנו מתחת ועלינו לחדר המרכזי, והיה את התמונות על הקיר. כל שרידים לא נשאר, כלום, פתאום זה נשאר שלם. ראינו את התמונה על הקיר, וזה היה צבע איפה שהיה רק אפור, וזה היה נורא מרגש. כשהייתי שם אני לא הייתי לגמרי מרוכז, הייתי יותר עסוק לצלם ולתעד את המקום ולהעביר את זה ישר לארץ. אבל כן היה שם סוג של חיבור, כי אני זוכר שהייתי שם, אז כשאתה נכנס למטה, ואיפה שהיה המקום עם הבמה המרכזית, אז ראיתי כאלה חלונות שנים על הרצפה, וזה החלונות שזיהיתי מהציורים של סבא שלי. את המעט שמגיע לבן אדם שרצחו אותו, או למשפחה או לקהילה שנחרבה, זה ההנצחה. כשאתה רואה בית כנסת כזה, זה סוג של ניצחון. למרות כל מה שהמקום הזה עבר והאנשים שהם עברו, יש דברים שרצו להשמיד אותם שלא הצליחו. כתובות על הקיר, או הסיפורים עצמם, שעצם העובדה שהם מצליחים לספר סיפורים אישיים וממש סיפורים של מה שקרה שם. זה מה שפשוט היה לי איזושהי נקודת חוזק. ראינו הרבה דברים בפולין.
אבל אתה חייב לקשר את זה למקום הרגשי כדי שזה לא אכפת לך, אבל שתרגיש משהו מעבר. מה שמיכל עשתה עם השירים, מטורף. קמלו בינתיים בהתחלה שהשמיע את השיר, אמרתי, זה השיר שאני אוהב. פתאום אתה מקשיב למילים באמת, אתה יורד לפרטים ואתה מבין כאילו אנשים נתלשו מהבתים שלהם לצורך העניין, וגם אחרי שהכל נגמר, לא היה להם לאן לחזור. זה השיר מה שנקרא שבר אותי מבפנים קצת. לכל אחד יש זכות לחלום, סירות נייר במים, רציתי רק לשוט הכי רחוק, אני אדם משום מקום שמחפש לו רק סיבה לנשום. וזה שיר שאני חושב שאני שומע אותו לפחות פעם ביום או יומיים, ותמיד זה זורק אותי למשלחת, לחוויות, להכל, ולהגיד תודה שיש לנו באמת לאן לחזור, ולקוות שגם תמיד יהיה לו לאן לחזור. אני האחרון מכולם, ממעמקים קראתיך אדם. מיידנק, אין ספק שהוא מקום שקשה להכיר. אני חושב שיש שני דברים במיידנק שבאמת גרמו לי להבין את גודל האסון. אחד מהדברים זה החדר שבו היו כמויות הנעליים. זה המכתב הקטן שקיבלנו, שאנשים, בני אדם, נשרפו בגלל שהם מבשר ודם, אבל נעליים לא, כי הם מאור. הדבר המזעזע ביותר זה הקרבה של המקום הזה לעיר. עיר שלמה, הכביש הראשי להיכנס אליה עובר במיידן. אתה רואה עצמך, מה, כאילו, הם לא שמו לב מה הולך פה? מה, לא העריכו מה הולך פה? זה מטריף אותך, אותי זה הטריף. אני לא יכול לדבר על מיידנק בלי לדבר על אמא. מי לצידי הולכת? הטלטלה הרגשית שחוויתי שם קשורה באותו סיפור של אלין. זה לא נורמלי בכלל, דברים שאנשים עברו שם. אני נהייתה ילדה בת 8, וברגע אחת הפכה למישהי כל כך גדולה, והיא לא יכלה להיפרד מאמא שלה. ושומעים בעדות שלה איך היא צורחת פתאום כמו ילדה קטנה, אבל איפה אמא שלי? וגיסתה באה ואומרת לה, אני אמא שלך עכשיו. את הדרך את יודעת, אל הלב שאין לו סוד. זה משהו שגרם לי, כאילו, אתה גם אחרי כמה ימים שאתה כבר לא נמצא בבית, אין לך זמן לדבר עם המשפחה יותר מדי, ופתאום היא מכניסה הכל, כאילו, רק להיזכר בדברים האלה ולחשוב מה היה קורה אם אני הייתי מאבד את אמא. ממש קרוב לסוף היום במיידנק הגענו לקרמטוריום, ששם היה משרפות. ומיכל שאלה אם מישהו רוצה להגיד קדיש. ופתאום נשברתי והתחלתי לבכות.
יש לי פריים אחד של החבר'ה במשרפות במיידנק. מחובקים פשוט בוכים מול המשרפות אחרי הקדיש. משהו ממך בי. פריים שהוא מצמרר אותי כל פעם מחדש. באותו רגע לא ידעתי אפילו מי זה שמחבק אותי, רק הרגשתי אהבה וידיים וחום של אנשים, חיים, חברים. כי כולנו, כן כולנו, כולנו רקמה אנושית אחת חיה. אז שם בעצם שעמדנו כולנו מול הר עפר כזה שהוא בעצם קבר אחים ענקי. והתחבקנו והתחברנו אחד לשני. זה היה ממש מרגש. בנו משהו נשאר איתו כי כולנו כן כולנו כולנו רקמה אנושית אחת חיה. באותו רגע היה לי הרגשה של גאווה, שבעצם אתה מגיע למקום שנרצחו מאות אלפים של יהודים, ועומדת חבורה של סטודנטים גרמנים שמבקשים לעמוד איתנו ולחלוק כבוד אחרון לאותם נרצחים. זה משהו שעושה לי גאווה ענקית. כי ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבוך בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת רגליי ננעצו היכו שורשים ולרגע יכולתי לשמוע עלים מלמדים שירתם ורציתי לעלות גבוה לפרוח איתם. סבתא שלי בעצם הלכה כמו כל שאר היהודים לכיוון היערות, ושם שני גרמנים צעירים נאצים שהובילו את כל הקבוצה הסתכלו לה בעיניים וראו שהיא עדיין מחייכת, ומה שקרה זה פשוט הם נתנו לה לברוח, וככה היא בעצם ניצלה שכל המשפחה שלה בעצם מתו. ולרגע יכולתי לגוע בקצה הכאב האפור. אותו יער לופוחובה שהיינו הוא יער בעיניי מבחינת יופי הוא מדהים. הוא כל כך יפה אבל כל כך עצוב מה שהלך שם. מיכל סיפרה שזה היה כזה היער שלהם, היו הולכים ועושים שם פיקניקים, וזה היה מקום של קיץ וכיף. לקחו את הדבר הכי יקר בשבילם, איפה שיש להם את הכי הרבה זיכרונות טובות, והמשפחה וילדים וחופש, והפכו את זה לבית קברות. זה משהו שקשה לעכל, קשה להבין את הגודל, כשאתה הולך רק בדרך הזאת לכיוון היערות, אותו קילומטר שפשוט מכניס אותך למקום שקט שאף אחד לא ידע, אף אחד לא ישמע, אף אחד לא יראה, ושם בעצם הרגו את כולם. הם נכנסו ליער, אבל הם לא זכו לצאת. ואנחנו נכנסנו ליער, וגם זכינו לצאת מהיער. מקום שאמור להיות מקום הכי יפה, הכי שקט, הכי שלווה, שם נרצחו אלפי יהודים.
Mein Schwester Chaim de grüne Augen, mein Schwester Chaim de schwarze Zepp, die Schwester Chaim osot mich der Zeugen, auf smotsche Gassen Häus mit krumme Trepp. למדתי שמה בטרבלינקה, שזה המקום שבו גם אבא של סבא שלי נורה, ובטקס לכל איש יש שם, מקריא את השמות של סבא שלי ושל ההורים שלו. זה היה הרגע שבו נשברתי. זה היה פשוט סגירת מעגל בשבילי, הסוף של המסע. נתחיל מאיפה שסבא שלי היה, ועד איפה שהזיכרון ממנו היום על אדמת פולין נשאר. מראות של מלאכים, מדוע הם בוכים המלאכים? הרגע של הטקס הוא לתת לאנשים האלה כבוד, ואיך שבחרנו לעשות את זה, הוא להגיד אנחנו פה. היה לי הרבה הרגשה שאנחנו פה. זה מקום שפשוט נכנס ומראה לך את העוצמה. כשהמלאכים בוכים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר. כי כשהמלאכים בוכים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר, עצוב לנו יותר. אין דבר שעשה אותי יותר שמח בתקופה האחרונה, ובאמת הכניס אותי לאיזושהי בגרות מסוימת בעקבות המסע הזה. מסע שעד היום אמרו לי תעשה, ועכשיו זה יצא בזמן הכי מתאים, בתקופה הכי טובה. היה לי מלא, ממש פחדתי וחששתי, אמרתי, אני לא מכירה אף אחד כאילו ממש טוב, אני מכירה אולי קצת, אבל לא ממש. אבל זה אחת הבחירות הנכונות שעשיתי בחיי. יצאתי לשם בהתחלה כי זה משהו שרציתי לעשות, אבל חזרתי משם כמשהו שבדיעבד הייתי חייב לעשות, הייתי חייב לחוות. מבחינת ההרגשה, העוצמות שאתה חווה שם, מבחינת הסיפורים שאתה שומע שם, מבחינת החברים. אתה מרגיש את הביחד הזה, וזה גורם לך להעצמה מטורפת של החוויה, כי איפה שאתם באותו גורל, אותו אירוע, אותו סיטואציה, זה משהו שאני באמת מודה עליו, שיצאנו משלחת של אנשים מדהימים, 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 אחד. הקשר שנוצר בשבוע הזה והחוויות שחוויתי עם האנשים האלה במשך השבוע, חוויות שלא חוויתי עם חברים מהגן. ידענו לעשות את ההפרדה. ידענו לעלות לאוטובוס אחרי מחנה השמדה, להגיע למלון ולחשוב טוב, איך אנחנו מתפרקים. מסע כזה אתה לא יכול לעבור רק בסיפורים עצובים. וזה מה שהפך את המסע הזה למשהו מדהים. אני מסיר את הכובע בפני מיכל. היא הפכה את המסע הזה למשהו שאני לא חושבת שמדריך אחר היה יכול לעשות אותו, וכזה. מיכל אחראית לשינוי בחיים שלי. היא הכירה אותנו, היא ידעה מתי ואיך להכניס אותנו לגלים האלה של למעלה למטה. עם כל הסיפורים ועם כל הנרטיבים של מה זה שואה ודברים שאף פעם לא חשבתי עליהם. מיכל, שהיא דיברה איתנו בשיחת סיכום בסוף, היא ביקשה מאיתנו שני דברים. דיברה איתנו שנהיה אנשים יותר טובים, ושנשים לב לאנשים השקופים, שאין אנשים שקופים. והמשפט הזה שינה אותי. משהו שבאמת קיבלתי בפולין זה ההבנה שכולם בני אדם. שואה זה לא רק הסיפור של העם היהודי. זה הפולנים וזה הרוסים וזה הצוענים וזה ההומואים. כל כך הרבה אנשים שפשוט לקחו ואמרו, אין לכם זכות קיום.
אבל שם נופל לך הסימון, כמו שבן אדם לא יודע מה יש לו עד שהוא מאבד אותו. ואז אתה מבין את העוצמה של החוויה שחווית גם בפן הרגשי וגם בפן החברותי וגם בפן האישי במהלך המשלחת. לכן יש פה המון במסע הזה תמונות מצד אחד של ניצחונות, מצד שני של הפסדים, של גאווה, של השפלה, של עצב, של שמחה. וזה מחבר לוורשה בלילות. כן, וורשה בלילות לא קרתה מכיוון שאנחנו לא ראינו מועדונים או פאבים בישראל. וורשה בלילות זה אחד הסימפטומים לדעתי של אותה קוטביות במסע הזה, משמחה לעצב, ממוות לחיים. זה משהו שהוא כאילו, לא משנה מה אומרים, לא משנה כמה סיפורים תשמע, לא משנה כמה ספרים תקרא או כמה סרטים תצפה, זה לא מתקרב למה שקורה שם באמת. חוויה שכל אחד חייב לעבור. תודה רבה. תודה. וזהו, תודה לכם. תודה גם לכם. שלום. ביי. הוא יתראה נראה לי שפטו. לא. כשאגדל ואהיה בן 20 אצא לראות את עולמנו המקסים, אתיישב בתוך ציפור עם מנוע, אתרומם ואמריא אל החלל גבוה, אעוף פשוט ואתנסה מעל עולם רחוק ויפה, אחלוף מעל נהרות וימים, אל השמיים אתרומם ואפרח, עננה אחות לי והרוח אל השמיים אתרומם ואפרח, עננה אחות לי והרוח אתפעל מנהרות הפרט והנימוס, אראה את הפירמידות והספינקס במצרים העתיקה שאיזיס האלה, אחלוף על פני מפלי הניאגרה ואטבול בחום שמשה צורר של סהרה, הרחף מעל צוקי טיבט דותי העננים ומעל ארץ הקסם והמסתורים, אל השמיים אתרומם ואפרח, עננה אחות לי והרוח